בשעות הערב. המגעים לשחרור נעמה יששכר. נשיא רוסיה פוטין ייפגש מחר עם אמא של נעמה אחרי נחיתתו בישראל. שחרר אותה כמה שיותר מוקדם. זה התחינה. פורום השואה הבינלאומי. משלחת ארגנטינה מתארגנת ליציאה. עשרות נשיאים, ראשי ממשלות ובני מלוכה הגיעו לישראל להשתתף באירועי 75 שנה לשחרור אושוויץ. Welcome. Such a great pleasure having you all here. Thank you for coming. תקרית מביכה בירושלים, נשיא צרפת התעמת עם המאבטחים הישראלים. I don't like what you did in front of me. המתיחות בדרום, בצהל אומרים כי ניסיון החדירה אמש מהרצועה היה פיגוע מתוכנן. שיגור בלוני הנפץ נמשך. זה לא פייר וזה לא גם לא הגיוני ככה לחיות. המורה הפדופיל פרסום ראשון. למרות התנגדות ההורים, נחתם הסדר טיעון עם מורה שביצע מעשים מגונים בתלמידים בבית ספר יסודי בפתח תקווה. יומן אושוויץ, פרויקט מיוחד. אני גנבתי את הנייר הזה ושמו בפח הזה. ובצד האחורי כתבת את היומן. כן. 75 שנה לשחרור המחנה. נחשף היומן המפורט ביותר שכתבה ניצולה ונשמר במלואו. כתבתי שהילדים שתקו כאילו הם הרגישו שזה הדקות האחרונות. וגם כדור אש מעל כביש 6. המטאור שתועד אמש בשיא הסערה. אם נתקלים בדבר כזה, שזה אגב נקרא בוליד, כדור אש, אז להיעצר, להשתומם על יופי הבריאה. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום לכם, 75 שנה לשחרור מחנה השמדה אושוויץ, כ-50 מנהיגים הגיעו לישראל לפורום השואה הבינלאומי. הפורום הזה מזמן עשרות פגישות בין בכירים ישראלים למקביליהם בעולם, על הפרק רשמית, המאבק באנטישמיות ובגילוי השנאה, אבל גם איראן, האיומים הביטחוניים באזור, שיתופי פעולה כלכליים, וכמובן המגעים לשחרור נעמה יששכר מהכלא הרוסי. הערב אנחנו איתכם כתבנו ופרשננו בעמדות השונות, בין היתר בעמדה שלנו ברחובות מחוץ לביתה של יפה יששכר, שצפויה לדבר, לתת הצהרה לתקשורת. אבל קודם אנחנו עוברים אליך, עמיחי שטיין בבית הנשיא, ואתה תעדכן אותנו, האם בעצם הערב אפשר לומר שאוסרו כל המכשולים בדרך להחזרתה של נעמה יששכר לישראל? אז כן, דוריה, ממה שאנחנו מבינים ואנחנו יכולים לדווח הערב בישראל, אומרים, קידמנו את כל הנושאים שהיו חשובים לרוסים כדי לפתור את כל הפרשה הזאת סביב נעמה יששכר. מדובר במה שנקרא, קודם כל, פתיחת העניין, פתרון העניין הבירוקרטי סביב חצר אלכסנדר שנמצאת בירושלים, mm-hmm. כלומר לאפשר לשטח הזה להיות שטח רוסי. בנוסף לכך יש שני מחוות נוספות שהישראלים קידמו. גורמים ישראלים אומרים לנו שהרוסים הרגישו לאחרונה שהם פריירים, כלומר שהם מאפשרים לישראל לא מעט דברים, גם בסוריה לדוגמה, ואנחנו לא נותנים שום דבר בתמורה, ולכן לא הייתה ברירה. היה צריך לקדם את הנושאים שיהיו חשובים להם כבר, אפשר להגיד כבר כמעט שנה או כבר או יותר מזה, כדי להביא לפתרון פרשת נעמה יששכר ולהביא לשחרורה. תודה רבה, עמיחי. מיד אנחנו נשמע את יפה יששכר. עכשיו הכתבה בעניין שהכינה ליאל קייזר. עשרות מנהיגים ומשלחות של שואי עולם נחתו החל מליל אמש בנמל התעופה בן גוריון. אבל במשרד ראש הממשלה וכמובן בביתה של נעמה יששכר, העיניים נשואות לאדם אחד שצפוי להגיע לכאן רק מחר. נשיא רוסיה פוטין אמור לנחות בישראל ב-8:30 בבוקר ולצאת מנמל התעופה הישר למעון ראש הממשלה בירושלים, שם ייפגש עם נתניהו וגם, כך נודע היום, עם יפה יששכר, אמא של נעמה. Bring Nama home. בתקווה שמהפגישה הזאת תצא הבשורה על חנינה ועל שחרורה הקרב של נעמה מהכלא. עכשיו יושב לנשיא שחרר אותה כמה שיותר מוקדם. זה התחינה. אחת המחוות מצידה של ישראל להפגנת רצון טוב אל מול מהלך החנינה היא התערבות בשאלת הבעלות על כנסיית אלכסנדר בעיר העתיקה בירושלים. נכס אותו מבקש פוטין להעביר לידיו מידי כנסייה אחרת השולטת במקום. ובחצי
בחזרה לכל יתר עשרות המנהיגים שהגיעו לכאן להשתתף בפורום השואה הבינלאומי. לצערי, גם היום אנחנו שומעים על מקרים של רדיפה ואלימות על רקע אנטישמי וגזעני בצרפת וברחבי העולם. יש להשמיע קול ברור שמגנה את המקרים האלה ולפעול ללא פשרות כדי להוודא שהם לא נשענים. מנהיגי העולם סועדים בשעה זו ארוחת ערב מפוארת בבית הנשיא בירושלים. מחר השתתפו המנהיגים כולם באירוע המרכזי ביד ושם לציון 75 שנים לשחרור מחנה אושוויץ בירקנאו, בתקווה שבזמן שהאירוע המכובד והחשוב הזה יתקיים כבר נדע אם ומתי תשוב לישראל נעמה יששכר. אנחנו איתך הדס גרינברג מחוץ לביתה של יפה יששכר שיוצאת הערב, ומה היא אומרת לכם צוותי התקשורת? כן, ערב טוב דוריה. ממש לפני מספר רגעים יוצאת אלינו יפה יששכר, אמא של נעמה, ככה מגישה לנו קפה בשביל לחמם אותנו וגם משתפת. היא משתפת על המתח הגדול שתמון בא לקראת הפגישה הגורלית מחר, אומרת שיש בה ציפייה מאוד גדולה. היא גם מודה לראש הממשלה בנימין נתניהו וגם לראש המל"ל. כאן בבית משפחת יששכר מאחוריי באמת יש ציפייה מאוד מאוד גדולה לקראת הנחיתה של הנשיא פוטין מחר, וכמובן לקראת הפגישה שצפויה לקראת השעה 10 בבוקר במשרד ראש הממשלה, שתיקח בחלק כמובן יפה יששכר, כפי ששמענו גם מהקרמלין היום. יפה, אמא של נעמה, רוצה שגם ליד אחותה של נעמה תיקח חלק בפגישה הזאת. היא ביקשה, היא הגישה את הבקשה הזאת, עדיין לא ידוע אם כך יקרה. יפה נמצאת כאן מאחורינו בבית, ייתכן שעוד הלילה אבל היא תיסע לירושלים ושם בעצם תארך לקראת הפגישה מחר. בואי נשמע דוריה את הדברים שאמרה לנו יפה יששכר ממש לפני רגעים קצרים. אני רוצה באמת דבר ראשון לחזק את ראש הממשלה וראש המל"ל. אני מחכה לשמוע מחר את הבשורה שאני מחכה ואתם מחכים לזה כל כך הרבה זמן. הייתי בכותל הבוקר, הייתי בתל אביב. העדה שבאמת אני מקבלת זה גרמו לי לבכות, אנשים ברחוב, אנשים שהגיעו מקנדה ומקליפורניה. זהו, אני במתח, אני בלחץ. ציפייה? בטח, כן, בציפייה גדולה. וזהו, אני לא רוצה שתהיו פה באמת בקור, אז ירדתי. אפשר לשאול אם יש אופטימיות מאוד גדולה, נכון? חברים, אנחנו לא נענה לשאלות, אני רוצה. כן, כן, אני עדיין אופטימיות זהירה. אז זהו, תודה חברים. מאוד, כן, בטח. כן. יאללה, יפה. בואי נחלק להם. כך יפה יששכר הערב מחוץ לביתה, אופטימיות זהירה היא אומרת, ואנחנו נקווה שזה יהיה יותר מזה מחר בפגישה שלה עם הנשיא פוטין. עכשיו נתמקד באותה חצר אלכסנדר שעלתה לכותרות היום כתמורה אפשרית במקרה של חנינה שפוטין יעניק לנעמה יששכר. מואב ורדי, ראש תחום החוץ, אתה עושה לנו סדר בסיפור הזה. כן, נתניהו ניסה מן הסתם לבדוק איזה מהלך ישראל יכולה לעשות למען האינטרסים של רוסיה. ככל הנראה, המהלך הזה קשור בכנסייה הזאת, כנסיית אלכסנדר שבעיר העתיקה. ועל הפרק ניצבת השאלה, האם בפעם הראשונה מאז מלחמת ששת הימים תתערב ישראל בסטטוס קוו בירושלים? שימו לב, אלכסנדר ניאבסקי היה מצביא רוסי נערץ בין המאה ה-13. הכנסייה, הנקראת על שמו, נתונה כבר יותר מ-100 שנים במחלוקת חריפה בין הכנסייה הרוסית האדומה, זאת של מוסקבה, לבין הכנסייה המערבית הלבנה שיושבת בכלל בברלין. ובשנים האחרונות נושא הנצרות והכנסייה הרוסית נעשה עניין בעל חשיבות עליונה מבחינה פוליטית לשלטון הרוסי בכלל ולפוטין בפרט. בעיניו של פוטין, עוצמת ההשפעה של רוסיה היא תוצאה גם של מידת השליטה שלה בממסד הכנסייתי. וכן, לפני כמה שנים הגישו הרוסים בקשה לישראל להתחיל בהליך ברור של זכות הבעלות על הכנסייה כדי להעביר אותה בסופו של דבר לבעלותם. אבל ישראל נמנעה עד כה אפילו מלבדוק את הבקשה הרוסית, ולא במקרה, אלא בכוונה, כדי להתרחק מכל עיסוק בשינוי הסטטוס קוו בעיר העתיקה, מתוך הנחה ששינוי כזה עלול לעורר גלי הדף אדירים, דתיים, מדיניים, פוליטיים, ולהוות תקדים לדרישות של שחקנים אחרים באזור לשינוי מעמדם, או בקיצור, להציד תסבוכת שכדאי מאוד להימנע ממנה. כך היה עד כה.
עכשיו, במסגרת הרצון הטוב שישראל מעוננת להפגין כלפי רוסיה כדי לקדם אפשרות של חנינה לנעמה יששכר, ייתכן שהיא תשבור את הכלל הזה שהכילה על עצמה מאז 67 ותתערב בסטטוס קוו באחד המקומות הנפיצים בעולם. תודה למואב. עכשיו לאינימות אחת שכבר נרשמה בכינוס הזה. נשיא צרפת מקרון התעמת מילולית עם המאבטחים הישראלים שהוצמדו לו בעקבות התעקשותם להיכנס איתו למתחם כנסיית סנטה אנה בירושלים, מקום הנחשב לשטח צרפתי. האירוע הזה כמעט זהה לתקרית שהראה לפני כ-25 שנה באותו המקום ממש לנשיא צרפת אז ז'אק שיראק. הכתבה של כרמל דנגור. הקטע הבא עשוי לגרום לחלקכם דז'ה וו. נשיא צרפת מקרו התעמת היום עם מאבטחים ישראלים בעיר העתיקה בירושלים, לאחר שביקשו להיכנס איתו לכנסיית סנטה אנה, שנחשבת שטח צרפתי. מקרו זעם על המאבטחים, ואף הורה לאחד מהם לצאת. תקרית כמעט זהה קרתה לפני קרוב ל-25 שנה. נשיא צרפת דאז שיראק התעמת עם אנשי הביטחון הישראלים שמנעו מתושבי מזרח ירושלים ללחוץ את ידו. What do you want? Me to go back to my plane and go back to France? Is that what you want? Then let them go. Let them do. No, that's no problem. No, this is not a method. This is a התקרית עם מקרו בעיר העתיקה נגמרה בהתנצלות שלו. נשיא צרפת ודאי יעדיף שיזכרו חלקים אחרים מביקורו, כמו למשל ההצהרה החד משמעית הזו בעניין איראן, בסיום פגישתו הבוקר עם הנשיא ריבלין. La France restera attachée à ce que l'Iran n'acquiert jamais l'arme nucléaire, mais à ce que nous évitions aussi dans la région toute escalade militaire, quelle qu'elle soit. שרון עידן כתבנו בנתב"ג, המשלחות ממשיכות להגיע לטרמינל אחת, והערב המשלחת של הנסיך הבריטי צ'ארלס צפויה לנחות. נכון. בהחלט עוד שעתיים פחות או יותר דוריה, משלחת די גדולה של הנסיך צ'ארלס מבריטניה. הבטחה כבדה מאוד, אגב, הנסיך ביקש שאפילו לא יצלמו אותו דרך המצלמות של רשות שדות התעופה. הוא ימשיך מכאן הישר לירושלים. מי שלא יגיע וכן אמור היה להגיע הוא כמובן ג'רארד קושנר, שביטל את הנחיתה שהייתה צריכה להיות כאן ב6:30 בערב. אגב, הוא מדבר כמובן על מזג אוויר קשה בדבוס, ולכן הוא אומר אי אפשר היה והוא לא יכול להגיע הנה. גם ממש ברגעים האלה נוחת ממש מאחוריי נשיא הונגריה. יש לנו משלחת של הפרלמנט האירופי גדולה מאוד שתנחת בחצות. סך הכל דוריה 42 משלחות. זה בעצם היום הגדול ביותר מבחינת ההגעות כאן לנמל התעופה בן גוריון. וכמובן מחר בשעות הבוקר הערכות סי בנמל התעופה בן גוריון. אני לא זוכר דבר בהיקף כזה באירועים גדולים קודמים. ב-8:30 בבוקר יגיע לכאן נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, והוא מגיע עם 5 מטוסים גדולים. שעה אחריו גם סגן נשיא ארצות הברית. זה יהיה כמובן נשיא כאן בנמל התעופה בן גוריון של הרכבת האווירית. 65 מנהיגים, 70 מטוסים דוריה. תודה רבה. עכשיו למורכבות הביטחונית של האירוע הזה, מבצע הבטחה של ממש, אבל כמו שראינו במקרה של נשיא צרפת מקרון, מעורר לפעמים גם אי נעימות. עופר חלפון כתבנו התלווה להיערכות של לוחמים אגב. משלחת ארגנטינה מתארגנת ליציאה. משלחת סלובניה נחתה בשטח הקרקעי של נתב"ג. כך זה היה כל היום. רכבת אווירית של ראשי המדינות שהגיעו לטקס המרכזי ל-75 שנים לשחרור מחנה אושוויץ. הדרך בין נתב"ג לירושלים הפכה לציר המאובטח ביותר, במבצע שאין בו מקום אפילו לטעות אחת. הפעם זה מיוחד כי יש צבר רב של מנהיגים בפרק זמן מאוד מאוד מצומצם, שצריך לקבל מעטפת הבטחתית באופן יחסי טיפה יותר מורכבת מבשגרה.
כ-700 לוחמים של משמר הגבול התפרסו במהלך היומיים על כביש מספר 1, תצפיתנים, יחידות ציור שנמצאות בשטח. את המידע על השיירות שחולפות על פניהן הן מקבלות משני חדרי פיקוד לאורך הציר. תוודא בבקשה שכל אחד ערוך בגזרתו בכביש אחד, גם בחלק המזרחי וגם בחלק המערבי. מדרי שומע. זה אומנם מבצע הבטחה חסר תקדים, צלפים, כוחות ימם ושליטה אווירית מלאה על כביש מספר 1, אך בעיקר מדובר כאן במערך טכנולוגי רחב, אמצעים חדישים, מצלמות שפרוסות לאורך הכביש, תצפיות לאיתור רחפנים ומפעיליהם. יש לנו צוות בהמשך של יירוט, כאשר הוא מזהה פה בתצפית את השיירה מגיעה וגם מכיר את זה בקשר, אז הוא גם יודע לקבל אותו עם ההבטחה ולהסתכל יותר מסביב. סיוע של המבצע יגיע מחר, אבל תושבי ירושלים כבר מרגישים את הפקקים. אז זה טוב שיש יחסים טובים ככה עם ישראל עם כל העולם. שווה את הפקקים. מנהיגי העולם, באו לעשות צרות. צרות לנהגים? כן, לכל העיר. זה שממש פקקים, אבל יום אחד אנחנו מוכנים לסבול, כי זה משמח שהרבה אנשים באים, אמנם לא בנסיבות הכי מאושרות. בחפ"ק המשטרה בירושלים ניהול המבצע הופך מורכב יותר. הגעת משלחת גרמניה לבית הנשיא. מאוד קיבלתי, אנחנו ערוכים, תודה. מחר יהיה השיא, הרבה יותר כבישים ייסגרו. נשתדל לאפשר ולפגוע כמה שפחות בשגרת החיים. אני יכול להמליץ לנסוע בתחבורה ציבורית, שם יהיה קצת יותר נוח, אבל גם פה יהיה קושי. אחר שהמשלחות מתניידות בשיירות אל אתרי הביקור בעיר, התושבים מרגישים שהם בעוצר. זה משפיע על העבודה פה, אנשים לא באים, אנשים לא יוצאים מהבית, אנשים לא נוסעים גם אם שצריך מחוץ לעיר. כל העומס שיש פה, זה מתרכז פה רק בירושלים. כל ירושלים נפגעת. היום עוד לא נגמר, אבל הממונים על הבטחת המבצע מסתכלים כבר על מחר בבוקר. אז הנחתו סגן נשיא ארצות הברית פנס ונשיא רוסיה פוטין. וחייב הראש שלהם רק יגבר. סולימן מסוודה, אתה מצרף אלינו מחדר הפיקוד בבנייני האומה. מחר, מ-7:30 בבוקר עד 10 בבוקר, יסגר לתנועה כביש 1 לכיוון ירושלים, ולא רק הוא, אתה מציג לנו את מפת החסימות. כן, דוריה, חדשות לא טובות למי שמתכנן להגיע לירושלים מאזור כביש 1. נתחיל בדבר הכי חשוב, וזה החסימה בכביש 1 כבר מחר בבוקר. יהיה חסום מנתב"ג לכיוון ירושלים בגלל הגעתם לישראל של נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, וגם סגן נשיא ארצות הברית. לאחר מכן, בתוך ירושלים, דוריה, יש כבר חסימות באזורים וברחובות כמו רחוב דוד המלך, הרצוג, הנשיא השישי. אני לא יכול לנקוב במספרים לגבי השעות, כי זה מתרחש לאורך כל היום עד סיום האירוע המרכזי ביד ושם. בתום האירוע דוריה בערב, כביש אחד מכיוון ירושלים לכיוון נתב"ג יהיה חסום בגלל חזרתו לנתב"ג של הנשיא פוטין. בשורה התחתונה, דוריה, לא מומלץ להגיע לירושלים, לא הערב וגם לא מחר. תודה רבה, סולימן. פוליטיקה עכשיו, 40 ימים לבחירות. אתמול הבטיח ראש הממשלה נתניהו שבקרוב הוא יעמיד במבחן את יושב ראש כחול לבן בני גנץ בעניין סיפוח בקעת הירדן. אבל האם נתניהו עצמו יעמוד במבחן הזה? מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, אתה מספר שהגורמים המקצועיים העוסקים בסוגיית סיפוח בקעת הירדן במשרד ראש הממשלה לא עודכנו בשום התקדמות או תכונה בעניין הזה. נכון, דוריה. אז תראי, הסיפור הזה של סיפוח הבקעה מבחינת נתניהו הוא לא חדש. כבר כמה חודשים שנתניהו מקיים איזושהי עבודת מטה במשרד ראש הממשלה עם צוותים מקצועיים כדי לבדוק את כל ההשלכות, ולמהלך כזה יש השלכות רחבות מאוד. והגורמים המקצועיים שמתעסקים בנושא הזה נפגשו במרוצת החודשים האחרונים כבר למעלה מ-10 מפגשים שונים. וממה שאנחנו מבינים, למרות ההצהרות של היממה האחרונה מסביבת נתניהו וגם ראש הממשלה בעצמו, שאמר אתמול שבקרוב הוא מתקבל להעמיד את גנץ במבחן, עדיין לא התקבלה שום הנחיה לזרז את התהליכים המקצועיים, לבקש סיכומים של עבודות המטה שנעשו, לבקש להבין אפילו איפה הדברים עומדים. מבחינת הצוותים המקצועיים העבודה נמשכת, אבל אף אחד לא מתכוון להאיץ אותה בשלב הזה. כנראה שהדבר הזה ייקח עוד לא מעט זמן. תודה, מיכאל. ואם אכן יקודם נושא סיפוח בקעת הירדן, חברי הכנסת יידרשו להצביע בעד או נגד, אבל הם יעשו את זה בלי שהם מודעים לעמדת צה"ל, המל"ל והשב"כ, ועל הרקע הזה מגיעה הדרישה, רועי שרון, שאתה מספר לנו עליה. כן, אם ראש הממשלה יחליט להעמיד את בני גנץ במבחן, חברי הכנסת יצטרכו להרים את היד
בעד או נגד, ועל הרקע הזה מגיעה פנייה דחופה לראש המל"ל, ראש המועצה לביטחון לאומי מאיר בן שבת. בוא דווח לחברי הכנסת מהי העמדה של מערכת הביטחון לגבי החלת הריבונות על בקעת הירדן. ונזכיר שלפני חצי שנה, לפני הבחירות של ספטמבר, כשראש הממשלה הודיע בהפתעה שהוא מתכוון להחיל ריבונות על בקעת הירדן מיד אחרי הבחירות, הייתה מחלוקת קשה בין הרמטכ"ל וראש השב"כ שהתנגדו למהלך הזה. הם אמרו, אם הולכים לכזה מהלך, זה מחייב עבודת מטה רצינית. יש חשש ליציבות הממלכה, ליציבות הסכם השלום עם ירדן. לא יכול להיות שהכרזות כאלה יבואו לפני שבוחנים את כל ההשלכות של ההחלטה הזאת. ועד היום, הדעות של ראש השב"כ ושל הרמטכ"ל לא נשמעו בפומבי ולא לפני פורום חברי הכנסת. חברי הכנסת לא יודעים בעצם מה עמדת מערכת הביטחון, ולכן חברת הכנסת מרב מיכאלי פונה היום לראש המל"ל בדרישה לקבל את עמדת צה"ל, שב"כ והמוסד לפני שחברי הכנסת מרימים את היד בעד החלת החוק או נגד החלת החוק, החלת החוק הריבונות על בקעת הירדן. אם בכלל זה יגיע לפתחם. אם בכלל זה יגיע. תודה רבה לכם. תקרית חמורה אמש בגבול עזה, שלושה מחבלים השליחו שני מטעני חבלה לעבר חיילי צה"ל. החיילים הגיבו בירי מטנק, שלושת המחבלים נהרגו. גם היום נמשכה הפרחת צורות בלוני הנפץ לעבר יישובי העוטף, יום שביעי ברציפות. על המתיחות הביטחונית בכתבה של איציק זוארץ. קילומטר וחצי מפרידים בין היער הזה שבו הסתתרו המחבלים לקיבוץ כיסופים. אתמול בלילה יכלו חברי הקיבוץ לשמוע את הדרמה שהתרחשה כאן. הפיגוע שכוון עליהם ונמנע. בסביבות 9 באמת שמענו פיצוץ אז. שני חבר'ה שהם מכיתת כוננות יצאו מיד מהמועדון. האירוע הזה קורה בנקודה הזאת סמוך לשעה 8 בערב. אתם יכולים לראות כאן מאחוריי את ה... גדר של המכשול שעדיין לא הושלמה, שלושת המחבלים נכנסים מכאן ואז רצים ממש לתוך היער הזה, לא רחוק מקיבוץ כיסופים. מאותו רגע מתחיל מרדף, התצפיתניות שזיהו את המחבלים עוד לפני שחצו את הגדר מקפיצות למקום את לוחמי חטיבת כפיר וגדוד שריון. זמן קצר לאחר מכן הם מאתרים את המחבלים כשהם מסתתרים בתוך היער. המחבלים רצים בחסות החשיכה ומזג האוויר הקשה בתוך היער הזה, יער כיסופים, ומגיעים לנקודה הזאת פחות או יותר 400 מטרים מגדר המערכת, עמוק בתוך שטח ישראל. הם משליחים לעבר הכוח שמגיע ומחתר אותם שני מטעני חבלה, ואז טנק של צה"ל יורה בהם ומחסל אותם. כאן בתיעוד הזה שהפיץ דובר צה"ל אפשר לראות את הרגע שבו המחבלים משליחים שני מטענים שנסו לעבר הכוחות. התגובה של צה"ל הייתה מהירה והם נורו וחוסלו. גופותיהם נותרו בידי הכוחות. ברגע ספציפי, כשיש אינדיקציה, אתה יודע להביא את כל היכולת הזאת. הבאתם בדיוק את היכולת הזאת. בשעות הצהריים הגיע לאזור הרמטכ"ל רב-אלוף אביב כוכבי ונפגש באוגדת עזה עם מפקד האוגדת תת-אלוף אליעזר טולדנו, ולאחר מכן נפגש עם החיילים בקיבוץ כיסופים ושיבח אותם על הפעולה המוצלחת. החוכמה של צה"ל בכלל ושל בט"ש, של פעילות מבצעית בגבולות בפרט, היא כזאת שיש מערכות שלמות של מודיעין, של אמצעי אש, של אמצעי יבשה, אוויר, לפעמים גם ים. וגם שיגור בלוני הנפץ נמשך היום. שלושה זרי בלונים שלהם הוצמד מטען חבלה נחתו במועצה האזורית שדות נגב. הבוקר נחת זר גדול בחצר ביתה של משפחה בקיבוץ סעד. סגרנו את האזור, כוחות הביטחון הגיעו, בינתיים אנחנו נכנסנו לכל הבתים לוודא שהאנשים יודעים שמתרחש שם האירוע ושאסור להם לצאת מהבתים. ושימו לב למטען הזה שהוצמד לבלון, מחל עם נוזל דליק ורימון מלא בחומר נפץ. לאחר שחבלני מרחב נגב של המשטרה פוצצו אותו, גילו את כדוריות המתכת האלה והבינו. אם זר הבלונים היה מתפוצץ בקרבת בני אדם, זה היה נגמר באסון גדול. אנחנו חוזרים לניסיון החדירה, ורואי שרון, אתה עם פרטים נוספים על ה... כן, קודם כל שלושת המחבלים חדרו בנקודה שבאוגדת עזה היא מוגדרת נקודה רגישה. כמה רגישה? רק בחודשים האחרונים, ממש מאותה נקודה, היו שתי חדירות של מחבלים. יש שם סמיכות לחורשה ויש שם בעיות של תצפיות, ולכן המחבלים תכננו, חדרו מהנקודה הזאת.
בניגוד לרוב החדירות של השנה האחרונה, שמחבלים פלסטינים נכנסים לישראל במטרה לייצר, הפעם בצהל אומרים, גם על בסיס העובדה שהם היו חמושים בשני מטענים, והם תכננו את הפיגוע הזה, הם תכננו לבצע פיגוע, זה לא הייתה חדירה ספונטנית. ודבר אחרון, על רקע ההתקדמות בהסדרה, המתנגדים להסדרה בתוך רצועת עזה, הוועידה בירושלים וסיכול הפיגוע אתמול, שלושה מחבלים הרוגים שיש כאלה קולות בעזה שמגדירים את זה כהוצאה להורג של ישראל, יש חשש לירי רקטות מכיוון רצועת עזה, ולכן בצהל כמובן נערכים עם סוללות של כיפת ברזל. תודה, אורי. נעדכן עכשיו באירוע קשה מאוד באשדוד הערב. ילד בן 12 נפל מחלון ביתו בקומה החמישית. הוא פונה לבית החולים אסותא והוא במצב אנוש. איציק זוארץ, אתה מצטרף אלינו מזירת האירוע עם פרטים נוספים. כן, דורי, האירוע קשה מאוד שקורה הערב כאן באשדוד. נער בן 12 וחצי שנופל מחלון ביתו בקומה החמישית בבניין הזה שנמצא ממש כאן מאחוריי. זה קורה סמוך לשעה 6:30 בערב, ממש לפני כשעתיים. הילד שוהה בביתו עם אמו ועם אחיו בן 6, אחיו הקטן, ובשלב מסוים הוא נופל מהחלון ביתו שנמצא כאן מאחוריי. אמו רואה אותו, מזיקה את אחותו שנמצאת בביתו של בן זוגה שמתגורר ממש בבניין ממול, ומזיקים כמובן את כוחות ההצלה שמגיעים לכאן, מתחילים בהחייה ארוכה מאוד, משהו כמו חצי שעה, ואז מעבירים אותו במצב אנוש לבית החולים אסותא באשדוד. השכנים מספרים לנו שהילד היה נתון תחת לחץ במהלך השבועות האחרונים, ילד חכם מאוד, אפילו גאון, מספרים השכנים. אנחנו לא יודעים אם הלחץ שהוא היה נתון בו קשור למה שקרה כאן הערב, על נסיבות בהחלט טרגיות, אירוע קשה מאוד הערב באשדוד. תודה רבה, איציק. נשיא ארצות הברית טראמפ מתייחס היום למשפט ההדחה שנפתח נגדו אמש בסנאט וחוזר על ההגדרה ציד מכשפות. יום הדיונים הראשון במשפט הזה נמשך 14 שעות ובסופן ניצחון לרפובליקנים שבלמו את כל היוזמות של הדמוקרטים להדחה. יואב זהבי כתב חדשות החוץ מדווח. בפורום הכלכלי בדבוס שבשוויץ, רחוק מאוד מזירת הקרב של משפט ההדחה בוושינגטון, ניסה היום נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ לשדר נינוחות, אך המשיך להציג את עצמו כקורבן. I have great respect for the Senate as a body and many of the individuals. I have great respect. So I'll leave that to the Senate. But this is the greatest witch hunt. All right, the first day of the impeachment trial of President Donald John Trump has been a long one. The Senate will convene as a court of impeachment. בפעם השלישית בהיסטוריה של ארצות הברית, החל אמש בסנאט משפט הדחה של נשיא. לא פחות מ-14 שעות עסקו הסנאטורים בנוהלי המשפט, ויום הדיון הראשון הסתיים בניצחון לרפובליקנים. We believe that once you hear those initial presentations, the only conclusion will be that the president has done absolutely nothing wrong. בסדרת הצבעות מרתוניות נפלו כל היוזמות של הדמוקרטים לזמן עדים בשלב הראשון של המשפט, בהם היועץ לביטחון לאומי לשעבר ג'ון בולטון וראש הסגל בבית הלבן מיק מולווני. כך גם היוזמות להציג ראיות בדמות מסמכים ממשלתיים. This is not a process for a fair trial. This is the process for a rigged trial. This is the process if you do not want the American people to see the evidence. הרפובליקנים מעוניינים לסיים את המשפט מהר ככל האפשר, והלילה נקבע כי כל צד יקבל 24 שעות שיתפרסו על פני 6 ימים בלבד כדי להציג את טיעוניו. I have never seen anyone take such extreme steps to hide evidence allegedly proving his innocence. הנשיא טראמפ, נזכיר, נאשם כי לחץ על נשיא אוקראינה לפתוח בחקירה נגד בנו של יריבו הפוליטי ג'ו ביידן, וגם בשיבוש הליכי החקירה בבית הנבחרים. They've been driven crazy. You know what's driven them crazy? All of these record numbers on unemployment, African American, Asian American, you take a look, Hispanic American is numbers that nobody's even believing. בשעה זו נפתח שלב הטיעונים, ומאחר שהסיכוי שהנשיא אכן יודח אפסי עד לא קיים, הואיל והרפובליקנים נהנים מרוב בסנאט, השאלה הגדולה היא כיצד ישפיע משפט ההדחה על תוצאות הבחירות לנשיאות בסוף השנה. The Senate is adjourned.
חוזרים אלינו ולפרשת שחיתות חדשה. הבוקר עוקב לחקירה עוזר שר בחשד שקיבל שוחד מיועץ אסטרטגי מהגליל בתמורה לקידום ענייניו. זאת חקירה של היחידה הארצית לחקירות הונאה במסגרת פרשה שנחשפה בכאן חדשות. רועי ינוסקי כתבנו לענייני משטרה. אתה בעצם מדווח לנו שלפרשה הזאת יש הרבה הסתעפויות. במרכזה עומד מאחר שלכאורה קידם אינטרסים במשרדי ממשלה בתמורה לשוחד. כן, וכל הסיפור הזה נולד כמעט במקרה. אותו מאחר, יועץ אסטרטגי, קוראים לו בדר סרחן, גר בגליל, מאוד מקושר במשרדי הממשלה. עוצרים אותו בשבוע שעבר בחשד למעורבות יחסית שולית בפרשה אחרת. פרשה של יועץ הנשיא ריבלין, זאב דולינסקי. באותה פרשה מוצאים אצלו מסמכים, והמסמכים האלו עולים הרבה מאוד דברים חדשים שקשורים ללא מעט משרדי ממשלה. עולה שם חשד שסרחן היה מקדם באמצעות כספי שוחד עניינים של מקורביו במשרדי ממשלה שונים, בפרט במערכת הבריאות. נמצאו אצלו גם מסמכים מזויפים של משרד הבריאות, מסמכים שנבדק. עולה חשד מהם שהוא פעל לשינוי שיבוצים של בעלי תפקידים במערכת הבריאות. היום, במסגרת הסתעפות של אותה פרשה, נחקר בעזרה יועץ שר. הוא שוחרר בתום החקירה, יתרו העברות כספים שלו, של סרחן אליו, וצפויים כאן נחקרים נוספים. נציין שעורכת דינו, נטלי לוי, שמייצגת את סרחן, אומרת שבפעולות שלו, כל הפעולות שלו במסגרת תפקידו, לא נפל בהם כל דופי פלילי. הדברים הסתיימו בקולנות חלושה. תודה רבה, רועי. עכשיו אל הפרסום הדרמטי של הגרדיאן היום, שמדווח שיורש העצר הסעודי מוחמד בן סלמן פרץ לטלפון האישי של המיליארדר ג'ף בזוס, מייסד אמזון. לא ידוע מה נלקח מהטלפון, לא ידוע מה נעשה במידע שנלקח. נבדק חשד שהחדירה הזאת נעשתה בעזרת תוכנת רוגלה ישראלית. הכתבה של רועי קייס כתב תחום העולם הערבי. יורש העצר הסעודי מוחמד בן סלמן שוב מסתבך. העיתון הבריטי גרדיאן דיווח היום שהנסיך הסעודי חדר לטלפון של האיש הישיר בעולם, ג'ף בזוס, מנכ"ל חברת אמזון האמריקנית לפני שנתיים. Extraordinary claim that Amazon CEO Jeff Bezos phone was hacked by Saudi Arabia. במרץ 2018 ביקר בן סלמן בארצות הברית וניצל את ביקורו גם כדי להיפגש עם מנכ"ל אמזון. אך לפי הפרסום בחודש מאי באותה שנה נשלחה הודעת וואטסאפ מבן סלמן שהכיל הווירוס, והוא גרם להעברת מידע רב מהטלפון של בזוס לטלפון של בן סלמן בתוך שעות. יקום הזה יחתרק מובייל פני. שהוא הזה שגול עייל ולא שגול איש? בסעודיה מנסים למזער נזקים ולהקטין את המבוכה שבמוקדה האיש שחזק בממלכה. Well, I think absurd is exactly the right word. The idea that the crown prince would hack Jeff Bezos' phone is absolutely silly. באום כבר נשמעות קריאות לחקור מיד את מעורבותו של בן סלמן בפרשה. הוא עלתה שם אפשרות כי חברה ישראלית היא שסייעה לו לבצע את הפריצה. Based on the conclusions from the independent expert we contacted who reviewed the forensic study, I doubt very much that we will reach a higher level of certainty regarding the source of the hacking. כל זה קורה בזמן שבן סלמן עדיין מתאושש מפרשת חיסולו האכזרי של העיתונאי ג'מאל חשוקג'י לפני שנתיים בקונסוליה הסעודית באיסטנבול. אותו עיתונאי שהפך למבקר קולני של בית המלוכה הסעודי. People don't think, don't question. Media don't discuss. בן סלמן כזכור הוא אשם כי נתן את ההוראה לאנשיו לחסל את חשוקג'י. לפי הפרסומים הזרים, המעקב אחר העיתונאי הסעודי נעשה בתוכנת ריגול של חברת NSO הישראלית. השלטונות הסעודים רכשו את הטכנולוגיה הנקראת פגסוס שהנדבעות פיתחו, והם מכרו אותה תמורת מיליונים, מיליוני דולרים לשלטונות הסעודים. חשוקג'י ברח בשנים האחרונות מסעודיה לארצות הברית וכתב מאמרים נוקבים על הממלכה לעיתון וושינגטון פוסט שבזוס הוא גם בעליו. And you need to know that you are in our hearts. לפני כמה חודשים פרסם צהובון אמריקני פרטים מביכים על רומן שניהל בזוס מחוץ לנישואיו. בצל פרשת חשוקג'י עלו טענות שסעודיה מעורבת בהדלפה שהגיעה אולי מהטלפון שנפרץ. Did the Saudi government have anything to do with these leaks to AMI? Absolutely not. This sounds to me like a soap opera. I've been watching it on television and reading about it in the paper. This is something between the two parties. We have nothing to do with it. עוד לא ברור אילו חומרים דלפו מהטלפון של מנכ"ל אמזון, אך
הפרשה מביכה את בית המלוכה הסעודי, שמנסה מצד אחד להראות פתיחות למערב, אך מהצד השני לא בוחל בשום אמצעי כדי לפגוע ביריביו. בפעם הראשונה אובחן חולה בווירוס הסיני קורונה מחוץ לגבולות מזרח אסיה, בארצות הברית. עד כה נדבקו בנגיף כ-500 בני אדם, 17 מתו ממנו. ארגון הבריאות העולמי נדרש הערב למצב החריג, הוא מכנס כעת דיון חירום בעניין הזה. מאיר אחלין כתב את תחום החוץ עם הפרטים. Today, CDC and Washington State announced the first case of novel coronavirus in the United States. גם ארצות הברית נשאבה הלילה אל בהלת הנגיף המסתורי. The first case of novel coronavirus is a Washington man in his 30s who returned from Wuhan, subsequently got ill. הבדיקות הקפדניות בנמלי התעופה של הנוסעים מסין לא הספיקו. הגבר שחשוד כחלה בווירוס הוכנס לבידוד, ובוושינגטון לא מאמינים שמדובר בתחילתה של מגפה אימתנית. We have it totally under control. It's one person coming in from China. And we have it under control. It's going to be just fine. השלטונות בסין, מקור המחלה, מנסים להרגיע את הרוחות, אבל הנגיף הולך ומתפשט. בעיר ווהאן, שממנה נפוץ הווירוס, נדבקו כבר מאות בני אדם. משם הוא הגיע גם לבייג'ינג, שנגחאי וגואנדון. היום הוא הובחן אפילו בהונג קונג. ומחוץ לגבולות סין, ביפן, תאילנד, קוריאה הדרומית וכעת גם אוסטרליה וארצות הברית נמצאו חולים. בסך הכל, כ-500 בני אדם נדבקו, 17 מתו. המציאות כפי שהיא נראית בבייג'ינג משתנה מבחוץ. גורמים במערב מעריכים כי אלפים כבר נדבקו בווירוס המסתורי, גם אם אינם יודעים זאת. חיסון טרם נמצא לנגיף מסוג קורונה, אבל ברחבי העולם ממשיכים לחפש דרך להתמודד עם המחלה ולזהות אותה לפני שתתפשט. The test is a PCR test, a simple lab procedure. It is available now. It has been available since about a week, and we are shipping an essential component to labs to really start working immediately. ההנחיות לאזרחים נותרו כשהיו. התרחקו מהעיר ווהאן, מכל מי שיצא ממנה, ושימרו על היגיינה בסיסית. כאמור, בשעה זו דיון חירום של ארגון הבריאות העולמי בעניין וירוס הקורונה, וגם בישראל משרד הבריאות גיבש הנחיות לבתי החולים. קטי דור, ראש תחום הבריאות, את עם הפרטים. כן, נכון, שלום דוריה. אכן, ארגון הבריאות העולמי ממש בדקות הקרובות צריך להתכנס ולהודיע אם יש איזושהי הערכות חירום, אם הוא מוציא הנחיות חדשות לכל המדינות. ובינתיים, כמו שאמרת, אכן, משרד הבריאות לא חיכה לזה. כבר היום הייתה ישיבה ראשונה של הצוות לטיפול במגפות. מה לעשות? הערכות לווירוס הקורונה. הם גיבשו הנחיות, גיבשו חוזר שיועבר לבתי החולים. ההנחיות האלה, מה לעשות במקרה שחלילה יגיע לכאן חולה שמגיע מסין, מוואן או מכל מקום אחר ונדבק בווירוס הזה. אז ההנחיות הן, במקרה שאדם שחזר מסין, מוואן, סובל מתסמינים שדומים לשפעת, כמו חום, כאבר גרון ושיעול, 14 יום מאז שהוא חזר, עליו לגשת למיון, לחדר מיון בבית חולים, רצו עם כיסוי פה, על הצוות הרפואי להתמגן, צריך להכניס אותו לבידוד, לקחת ממנו דגימה לאבחון, ולבדוק כמובן אם מדובר בווירוס הקורונה. כאמור, ההנחיות האלה יועברו בחוזר לבתי החולים ולקופות החולים כבר מחר, מחרתיים. אני מקווה שלא יצטרכו את זה, אבל בכל מקרה נערכים. תודה רבה, קטי. תודה. מפגש טעון היום בבית המשפט המחוזי בירושלים בין משפחת רימל, שאם המשפחה ציפי והתינוקת נועם נהרגו בתאונה בכביש 443 בחודש שעבר, לבין הנהג הפוגע, טארק קורד, בן 19. היום מוגש נגדו כתב אישום המייחס לו עבירות של המתה בקלות דעת, חבלה חמורה ונהיגה במהירות מופרזת. הפרטים בכתבה של ורד פלמן.
בבית המשפט המחוזי בירושלים פגשו היום לראשונה בני משפחת רימל את מי שהוביל למותן של ציפי ונועם רחל רק בת 3 שבועות לפני כחודש וחצי בכביש 443. ציפי כבר אי אפשר להחזיר, וגם לנועם רחל, גם את הבריאות של אפרים ושל איתי לא יהיה ניתן להחזיר. אבל אנחנו כאן בשביל עם ישראל, לעשות את המלחמה של עם ישראל, שדברים כאלה לא יקרו עוד, שלא יהיה עוד תאונות דרכים, שעוד אנשים לא ייפגעו, שלא ייפצעו. טארק קורד, בן 19, נאשם בהמתה בקלות דעת, חבלה חמורה, פציעה ונהיגה במהירות מעל המותר בחוק. טארק, אתה מבין למה מאשימים אותך? על פי כתב האישום, קורד ביקש לבצע נסיעת מבחן למכונית החדשה שרכש ונסע במהירות של 170 קמ"ש. כשהגיע לצומת כלא אופר, הרמזור היה אדום, אך קורד לא בלם והתנגש בעוצמה במכוניות שעמדו בצומת. כתוצאה מהתאונה נהרגו ציפי ונועם רחל ונפצעו קשה אפרים האבא בן איתי. כמובן שגם הגשנו היום בקשה להערכת התנאים המקבילים של הנאשם, להערכת תנאי מעצר הבית שלו, כמו גם לפסילת ראשון הנהיגה עד לתום ההליכים. בדיון בבית המשפט אמר עורך דינו של קורד כי יש לו כאב וצער עמוק על מה שקרה. כשבן אדם עולה על הכביש ויש לו כלי רכב ביד שהוא בעצם כלי הרג, אם הוא משתמש בו בצורה לא נכונה, שיקח בחשבון את המעשים שלו ויעמוד למשפט על מה שהוא עשה. בית המשפט המחוזי בירושלים העריך את מעצר הבית של קורד ואת פסילת רישיון הנהיגה שלו עד החלטה אחרת. מכאן לתיעוד נדיר שהתגלה 75 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה, היומן של שנדי מילר, שהייתה רק בת 14 כשהחלה לתעד את זוועות המלחמה, מלחמה שהצליחה לשרוד. אנטוניה ימין, כתבת כאן באירופה, את ליווית אותה בחודשים האחרונים, ואת מצרפת אלינו כעת מאנדרטת השואה בברלין. כן, ערב טוב דוריה. 75 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה ואחרי השואה, אנחנו חושפים היום בפעם הראשונה את סיפורה ואת יומנה של שנדי מילר. דוריה, מדובר במסמך נדיר וחד פעמי. שנדי מילר כותבת אותו כאשר היא רק בת 14. העמוד הראשון של היומן מתחיל ב-19 במרס 1944, בדיוק ביום שבו הנאצים פולשים אל מולדתה, אל הונגריה. על גבי 54 עמודים, שנדי מילר כותבת בכתב צפוף מאוד את הזוועות שהיא רואה באותו יום, אבל לא רק. שנדי לוקחת יחד איתה את היומן הזה אל קרונות הבקר, שמובילים אותה אל מחנה ההשמדה אושוויץ בירקנאו. את היומן הזה היא מצליחה להחביא בסדקים שבצריף, והוא מלווה אותה גם לאחר מכן אל מחנה העבודה בגרמניה ועד יום השחרור. שנדי מילר שורדת את השואה ואת התופת, וכך גם היומן שלה. בחודשים האחרונים אנחנו וצוות של עיתון בילד בגרמניה זכה ללוות אותה בצורה בלעדית ולחשוף את הסיפור המדהים הזה ואת המסמך הנדיר הזה. הנה הכתבה. ברוכים הבאים. 75 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה, שנדי מילר דורכת בפעם הראשונה על אדמת גרמניה. איזה יהודי, תלמידות יהודי. כדי להפוך את הנחיתה לרכה יותר, היא מבקשת להגיע משדה התעופה הישר לבית הכנסת בברלין. זה מרגש מאוד, אין לכם מושג שכמה זה דבר גדול, אני חושבת שאני חולמת. במשך דקות ארוכות המילים נעתקות מפיה של שנדי. כשהנאצים פלשו להונגריה ב-19 במרס 1944, היא לא חשבה שבתי כנסת ועוד מפוארים כל כך יעמדו איתן באירופה. Deutsche Truppen treffen aufgrund gegenseitiger Verständigung in Ungarn ein. Und deren sind der Mächte Fakt verbundene Nation im Kampf gegen den Bolschewismus zur Seite zu stehen. את הסיפור שלה שנדי כותבת בעצמה ביומן. היא רק בת 14 כשעיני התמימות נאלצות לתעד את מה שהעולם העדיף להתעלם ממנו אז. ועד היום היא זוכרת את הרגע שבו אמא פרצה הביתה, ובפיה הודעה ששינתה את חייהן לעד. אני זוכרת שאיך היא באה בפנים,
ואומרת שהגרמנים כבשו את הונגריה. ואחותי תמיד ראה את זה בנורא, הכל דבר. היא התחילה לשם, גמרנו. גמרנו את החיים. מדוע אני זוכרת? אולי בגלל זה שמה כותבים זה לא שוכחים. חזרתי הביתה, כן, אני התחלתי בערב לכתוב. היומן של שנדי הוא מסמך נדיר. בניגוד ליומן המפורסם של אנה פרנק, שמסתיים רגע לפני שהנאצים מוצאים את מחבואה, היומן של שנדי מלווה אותה עד לאושוויץ וגם אחריו. לאחרונה, עיתון בילד בגרמניה החליט להפיח במסמך החד פעמי הזה, קול וחיים. Es werden Namen gerufen und jeder fragt, wer wo ist. Wir fragen die anderen, wo unsere Oma ist. Wieder ein Ruck. Der Zug pfeift und fährt los. Die Männer beten. Der ganze Waggon weint. ברכבת זה אי אפשר לתאר על האכזריות. אז זה לא היו בני אדם, היו מלובשים כמו בן אדם, והיו ממש חיות. והיה 30 סנטימטר חלון עם מסורג. כמו זה היה לא רכבת לבן אדם, זה היה לבהמות שלקחו לשחוט או למכור. נסענו 10,000 יהודים. אנחנו צעקנו, התחננו למים, והם נעמדו על יד החלון הקטן, והתחילו לצחוק ולא נתנו לנו מים. כעבור 4 ימים, רכבת המוות מגיעה ליעדה. אושוויץ בירקנאו. ביומנה, שנדי מתארת את הרגע הזה ומצמרר לחשוב באיזה דיוק הבינה ותפסה ילדה בת 14, את מה שאפילו מבוגרים רבים לא הבינו אז. נעמד הרכבת והיה פתאום שקט דממה. הילדים, התינוקות, לא בחוץ. אז אני כתבתי שהילדים שתקו, כאילו הם הרגישו שזה הדקות האחרונות, וזה לא ידעתי שזה נכון. השקט המקפיא נשבר במהירות. דלתות הקרון נפתחות, ובשיטתיות אכזרית, הסלקציה הראשונית מתבצעת כבר שם על הרציף. לא אמרנו שלום לאמא. לא אמרנו שלום. זה הכל שניות או דקות היו. והסתובבנו, ולא נעלמו. נעלמו, כמו באדמה בלעה אותם. שנדי מצליחה למצוא את שתי אחיותיה, דורי ואיתי. הנערות מובלות עם נשים נוספות לחיטוי, במה שהגרמנים כינו סאונה. Los, zieht euch aus. Da horchten wir auf und wollten uns ausziehen. Aber im Raum waren auch Männer dabei. Ihr habt den Charme zu Hause gelassen. Zieht euch endlich aus, sagt eine Aufseherin. Wir ziehen uns aus. Die Männer laufen lachend im Raum hin und her. Wir stehen nackt und rot vor Scham herum. Wir holen uns die Sarot. Das ist ein sehr Spiel. Und dann war die Achotie Aktana. הייתה בת 12, דורי, היה קוראים, ילדה מאוד יפה, יפהפייה. ברגע הזה נכנס אל הצריף האיש שבהמשך תגלה שנדי, ששמו יוזף מנגלה. ראיתי שהוא בן אדם לא רגיל יפה. הוא היה משהו, בן אדם יפהפה, אבל בן בתוכה היה חיה. שהוא עבר וראה את הדוד שרצו לגזור את השערות, הוא אמר לא לגזור בשבילה אותה, והשאירו ולקחו במטבח,
ונתנו לה לחם. היא קיבלה סמלה ושמתי בה כיס שלה. את הדפים של היומן. את הדפים. בשלב הזה התופת במחנה בשיאה, ומפני שבאושוויץ לא היה מקום פנוי, האחיות הצעירות מובלות לבירקנאו. את הכדורים שגלגלה מדפי היומן, שנדי מחביאה בסדקים שבצריף. יום הראשון שקמנו, היה חושך, ואמרו שאנחנו נצא. אבל כשפתחו את הדלת, היה מבחוץ סגור, הייתה צריף, היה כל כך אשן עבה וריח של שריפה, שכולנו לא רצינו לצאת. פחדנו, כי היה לנו פחד שהם שורפים אותנו בחיים. אבל אחת הבנות שאלה את השומר, תגיד, מה זה האשן הכבד הזה? והוא ענה לנו ככה, אשן, עכשיו שורפים את ההורים שלכם. את שלושת החודשים הבאים שנדי מגדירה הסיוט של חייה. אחותה דורי נקראה למנגלה ולא שווה, והיא עצמה התנדנדה בין חיים ומוות. אבל בחוץ הצבא האדום המשיך להתקדם. arbeitet die Heimat in unermüdlichem Einsatz für ihre Soldaten. Sie schafft Waffen und Munition und wieder Waffen und wieder Munition. מפעלי הנשק של הרייך השלישי המשיכו לייצר תחמושת סביב השעון. כדי להגביר את התפוקה נדרשו עובדי כפייה, בהם גם אסירים מאושוויץ בירקנאו. באוגוסט 1944 בוחרים בשנדי, באחותה איטי וב-73 נשים נוספות למשימה. רגע לפני ששנדי עוזבת את אושוויץ, היא מוציאה מהסדקים בצריף את כדורי היומן שלה. אני היבטתי את השלוש כדורים ואני עשיתי מהיומן, ואני הלכתי שם והוציאתי את זה ושמתי כאן. התחנה הבאה עבור שנדי, מחנה העבודה פיטס ולדאו. שם היא ואחותה מנסות להציל את היומן. אנחנו ניסינו לשאר דפים, היה מאוד קשה כי זה נקרא, אני קראתי את זה, מה כתוב. הכל דף ודף שמה כתוב. והלכתי לעבודה. במפעל הנשק ששנדי נאלצה לעבוד בו, היא מצאה כרטיסיות ועליהן העתיקה את תוכן יומנה והשלימה גם את קורותיה בשלושת החודשים באושוויץ. אני גנבתי את הנייר הזה. אז זה הנייר מהבית חרושת. זה לא היה טוב מה כתוב שם. הוא ישן ושמו בפח הזה. ובצד האחורי כתבת את היומן. כן. שבעים וחמש שנה אחר כך, כשהיא מלווה בילדיה ונכדיה, היא זוכה לקבלת פנים של גיבורה אמיתית במועדון העיתונאים של בילד הגרמני. Das nach unserer Sicht, unserer Kenntnis einzige erhaltene im Holocaust geschriebene, teilweise in Auschwitz und in Birkenau geschriebene Dokument eines damals Kindes ist. בימים אלו מוזיאון ההיסטוריה בברלין מציג בתערוכה מיוחדת את דפי היומן שלה ואת הסרט שהפיקו בעקבותיו. Eine Karte, was sehr berührend ist, da hat sie Blumen gemalt und dort ist sie so ein bisschen diesem Horror entflohen, einfach in so einer Fantasiewelt. Und ich glaube, gerade junge Leute in diesem Alter können das sehr gut nachvollziehen. Danke. Ja, aber sie hat ja ganz gut vorgesehen. מפיה של האישה שמילאה 54 עמודי יומן שוב נעתקות המילים. הדברים שעברה מתועדים כעת גם בגרמניה וגם בישראל, אבל יש לה עוד בקשה אחת. מה הדבר הכי חשוב שאת רוצה שאנשים יזכרו ממך אחרי שכבר לא תהיה כאן? עליי? שאני לחמתי. הביקור בגרמניה הפיח בשנדי תקווה. אמנם הקהילות היהודיות כאן חיות תחת הבטחה כבדה,
אבל בערים מסוימות הן שוב פורחות ומסגשגות. תודה רבה לכם שאני ראיתי את זה כאן, את בית הכנסת, ואני הייתי יכול להגיד שאם יש בית הכנסת, אז עם ישראל חי. חצי שנה אחרי שהפרקליטות הגישה כתב אישום נגד מורה שנאשם בביצוע עבירות מין בילדים בכיתה א' בבית ספר יסודי בפתח תקווה, נחתם איתו הסדר טיעון. שלי טפיירו, את מפרסמת את הדברים האלה שמטבע הדברים, הורי הילדים שנפגעו מזועזעים מההתפתחות הזאת. כן, דוריה, בעצם חרף התנגדותם של לא מעט הורים מוצג אתמול בבית המשפט הסדר טיעון מקל עם אותו מורה שאומנם מודה בשורה של מעשים מגונים שהוא מבצע בתלמידי כיתות א' עד ד', בחלק מהמקרים הוא נועל את דלתות הכיתה, ועובדות כתב האישום רוקחו כך שבאחד המקרים למשל נטען כי המורה הוא זה שמיוזמתו הפסיק את המעשים, וחרף ההתנגדות וחרף החשש של ההורים שהעובדות כתב האישום לא משקפות את מה שעברו התלמידים. בסופו של דבר הפרקליטות מחליטה להגיע לאותו הסדר, ואנחנו יכולים לומר שפרקליטיו של המורה מבקשים להסתפק בעבודות שירות בלבד. ומה אומרים לנו בפרקליטות בתגובה? לאחר הליך גישור הודה הנאשם בעבירה, ובריבוי המקרים שבהם הוא אשם מלכתחילה במסגרת ההסדר, תוקנו כמה מהעובדות, בעיקר בשל קושי ראייתי מסוים. בהתבסס על חומר הראיות נוספה עובדה שלפיה באחד המקרים הפסיק הנאשם את מעשיו מיוזמתו, אין הסדר לעניין העונש, כל הורי הקטינים הודכנו והשיקולים הוסברו להם, אמנם הודכנו, אבל כאמור חלק גדול מההורים התנגד לאותו תיקון כתב אישום. תודה רבה, שלי. עכשיו אנחנו למחזה מרשים מאוד שתועד אתמול בשיא הסערה והגשם מעל כביש 6. כדור אש מפלח את השמיים, ככל הנראה מדובר במטאור שחדר לאטמוספירה ונשרף בה. עם התמונות והפרטים, שירה הדס נקר. הנהגים בכביש 6 נקלעו אתמול למחזה מרהיב, כדור אש בשמיים. פתאום קלטתי לי נקודה קטנה כמו כוכב נפל בשמיים, ואז כנראה הוא נכנס לאטמוספירה או משהו כזה, זה נהיה כמו כדור אש כזה שנופל מהשמיים בצבע כחול סגול כזה. ובשלב מסוים פשוט היה שהוא סוג של פיצוץ אור מטורף. הסרטון שצילם הנהג הופץ ברשתות החברתיות במהירות ונעשה ויראלי. במצפה הכוכבים במכון ויצמן מסבירים את התופעה שנחזתה. בוליד זהו גוף שחודר לאטמוספירה של כדור הארץ, מגיע לשכבות היחסית נמוכות שלה, ולאחר מכן ממשיך במסעו עד שאו שהוא נגמר לחלוטין, נשרף לחלוטין באטמוספירה, או שחלקים ממנו לפעמים אפילו מגיעים לקרקע של כדור הארץ. המטאור נצפה גם אצל שכננו בלבנון ובקפריסין. אנחנו משערים שאם היו דיווחים מלבנון ומקפריסין, פירוש הדבר שהמסלול שלו היה לכיוון מערב, צפון מערב. תופעה הזאת יכולה להתרחש פעם בכמה ימים, אבל כיוון שרוב כדור הארץ לא מיושב, אז יותר נדיר שרואים את זה. המטאור לא מסוכן, אז בפעם הבאה שאחד כזה יעבור מעלינו, אפשר פשוט לעצור ולהתפעל מהתופעה הייחודית. זה פשוט הזכות לראות דבר כזה, לתעד את זה. זה הדבר יפהפה ונדיר שלא פוגשים כל יום. אם נתקלים בדבר כזה, אז להיעצר, להשתומם על יופי הבריאה, על הטבע, לראות כמה אנחנו קטנים ולהמשיך הלאה. כששחר וקנין, בת ה-18, איבדה את סבתה, היא הבינה כמה גדול הכאב של סבא שלה, שנותר לבדו בלי השותפה שאיתה חלק את חייו. ההבנה הזאת עוררה אצל שחר יוזמה, פרויקט של בני נוער שיסייעו להפיג את הבדידות הקשה שממנה סובלים קשישים רבים. הכתבה של איתי דודי. La mia canzone innamorata che sempre l'ha destata me non è colpa mia. יש רגעים לאדם מבוגר שהם רגעים בודדים? יש, ודאי. ודאי שיש רגעים כאלה. איך עוברים אותם? אני מתחילה לשיר, ואני לא יודעת, אף אחד לא שומע אותי, כן?
כי אני לבד בבית וזה, אני מתחילה לשיר לבד עד שזה עובר לי. פסיונה סיימפרי, כי בואי, כי מיטרמנת. הוא מאוד אהב אותי, וכל הזמן היה אומר לי, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. זה היה כיף כזה. וזה חסר לך עכשיו? ודאי, חסר. כשאת בת 18, כמעט בלתי אפשרי לדמיין את החיים ואת הקשיים של הזקנה. אבל כשסבתה הלכה לעולמה, שחר נחשפה לבדידות שחווה סבא שלה. התחלתי לקרוא על הנושא, על בדידות בקרב קשישים. מה עושים כשבן זוג שגר איתך 60 שנה פתאום הולך? ואז אמרתי, אוקיי, זאת הפינה החשוכה בחברה הישראלית שאני רוצה לגעת בה, פה אני רוצה לטפל. ואני בת נוער, אז מה יותר קל מלקחת בני נוער ולהניע אותם לגעת במה שלי מפריע. שחר חברה לארגון המתנדבים קהילה לדורות, ודרכם הגיע לקשישים המרותקים לבית. מה העניינים בנו? בסדר, מה שלומך? משם הדרך להקמת המיזם מבפנים החוצה הייתה קצרה. נחמד שאתם באתם. שבוע שעבר היו שתיים. נכון. אני שמחה איתם. אני כל כך גרועה בזה. החיבה הזאת שהן באות, ואני נהנית לראות אותם, בנות צעירות שלא מתביישות לבוא לבן אדם מבוגר. מה זה נותן לך במפגש הזה? אני חושבת שזה בעיקר ממלא, בגלל שאני זוכה לשבת ולשמוע סיפורים ולשמוע על החיים ולחוות את פנינו שהיא קסם בפני עצמה. ליווינו את שחר אחר צהריים אחד, יש לה שלושה צוותים בשטח, והיא חייבת לוודא שהכל עובד כמו שצריך. כל יום יש לי מתנדבים שנכנסים לבתים של קשישים, ושעושים פעילויות, ויש לנו לכל חג פעילות, ויש לנו פעם בחודש פעילות, ככה שהתעסקות היא בלתי פוסקת בעצם. ואת עושה את זה במהירות סי. יום ראשון אצלי זה פסח. כל יום? לא, פעם בשבוע מספיק. נקה, קבוע. לפעמים אני עצובה מאוד, לא רוצה שנהיה בדיכאון, התחילה לעשות ניקיון בבית, עובדת ועוברת על הכל התמונות של דוד. לפני 7 שנים נפטר דוד, בעלה של סוזן, הם לא הביאו ילדים לעולם, וכך נשארה סוזן בודדה. הוא היה הכל, הכל הכל בשבילי. ועדיין, בכל יום שישי סוזן מבשלת, עורכת את השולחן לשניהם. והצלחת שלו נשארת עד מוצא שבת. כשאני עושה קידוש, אני עושה קידוש בשבילי, בשביל דוד, ומה שירה את הקידוש? בקוס, שהוא יבוא שיתאום את הקידוש מהקוס. כיף לי להיות איתה, כיף לי לדעת מי, איזה בן אדם היא, מאיפה היא באה, עם מי התחתנה, ברוך השם. עושים לי טוב מאוד. וואו, את כותבת לך רשימות מה לעשות? כן. סוזן היא אחת מהקשישות שהכי הכי נכנסו לי ללב, בגלל שהיא כל כך מזכירה לי את סבא וסבתא רבתא שלי, ולבוא ולשבת ולשמוע זה ממלא. אני עכשיו תפקדת וצוחקת ומדברת בזכותם. הם נתנו לי כוח. טוב לי לראות אותם, הם עושים לי לב. אני יודעת שדוד שולח לי מלאכים. שלום. את מי אני רואה פה? שלום. המתנדבים היפים שלי. שלום. בליד, אנחנו לקחנו על עצמנו לסייע לחברה הישראלית לאתר ולטפח את הדור ההנהגה הבא של מדינת ישראל. אז מה את רוצה שנעזור לך, דור? ברגע שאתה לוקח בני נוער מוכשרים, גורם להם להאמין בעצמם, נותן להם גם 2-3 כלים, הם באמת יכולים להצליח במקומות שהמדינה נכשלת בהם. והפרויקט של שחר בחדרה הוא דוגמה נהדרת לעניין הזה. יאללה, אור. רבותה. המיזם של שחר החל לפני חודש, ועשרות בני נוער כבר הצטרפו אליו. בנות, יש גם עוגה. כל בית הוא עולם בפני עצמו. הם לוקחים את הדבר הזה של להיכנס אליהם הביתה כמשהו שהוא מאוד גדול ומאוד חשוב להם ומאוד אכפת להם מזה. לאור ההצלחה, שחר מתכוונת להגדיל את הפרויקט, וגם לרתום בעלי עסקים שהצטרפו לבני הנוער כדי לשפץ את בתי הקשישים. בעצם כל הקירות שאתה רואה פה, בתקווה עוד חודש אחרי שיפסיקו הגשמים ורטיבויות, אנחנו ניכנס ונעשה ככה יומיים עבודה למקום, נעשה את כל הבית בצבע חדש.
זה לא קשה לכם שאתם עוזבים אחרי כאילו? מרגישים כאילו קצת עצובים? אני חושבת שזה הקטע הכי קשה, לדעת שאין באמת, אי אפשר לעשות מספיק אף פעם. כי בסופו של יום, ברגע שהמתנדבים הולכים מהבית של בן אדם, הוא לרוב נשאר לבד. חבל שזה נגמר. עד יום ראשון. אני אחכה לכם. גם כשאנחנו נפרדנו, היה קשה להשאיר אותן לבד. אבל התנחמנו ששחר וחבריה ימשיכו להגיע ולהפיג קצת מהעצבות שבבדידות. היה כיף. אנחנו קוראים לסיום עמיחי שטיין בבית הנשיא. אנחנו חוזרים אליך. הסעודה הרשמית שפותחת את פורום השואה העולמי נערכת שם. ואנחנו גם עם הפנים למה שצפוי מחר. קודם כל, אז בעוד 10 דקות אנחנו נראה את תמונת המנהיגים, את אותם 40 מנהיגים שהגיעו לכאן לארוחת ערב הרשמית שפותחת את אירועי פורום השואה הבינלאומי שמתקיים כאן בישראל, ומחר בעצם האירוע המרכזי ביד ושם ב-1:30, כמעט 50 מנהיגים, נאומים של המנהיגים המרכזיים שהגיעו, ובבוקר נחיתת הנשיא פוטין, כמובן נעמה יששכר, סגן הנשיא מייק פנס הגיעו לכאן, ואנחנו צפויים להיות בגל שידורי מיוחד מהשעה 8 בבוקר, כמובן ללוות את אותן הגעות, את גם סגירת כביש אחד שאמור להשפיע על לא מעט ישראלים, אבל גם באמת את אותם נאומים היסטוריים שאמורים לשאת ביד ושם מחר באירוע המרכזי של פורום השואה הבינלאומי. תודה רבה לך, עמיחי. הגענו לתחזית מיד אחרי החסות. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. מחר חמישי ירדו גשמים מקומיים קלים בצפון הארץ ובמרכז. בשעות אחר הצהריים יתחזקו הגשמים והרוחות וילוו בסופות רעמים. בשישי ירידה ניכרת בטמפרטורות, יהיה קר מאוד, ייתכן שלג קל בפסגות הגבוהות של ערי הצפון והמרכז. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. סיימנו. נודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. ב-10:55, יאיר ויינרב יהיה כאן עם חדשות הלילה. עכשיו, זמן אמת, שיהיה לכם המשך ערב טוב. להתראות.